פור 2011, שחזור גמר אשתקד, מכבי אלקטרה תל אביב, עד שולר שחם, גלבוע גליל. סופו מול וורן קארטר, צהוב מול אדום, גמר 2011 יוצא לדרך, בלו עכשיו עם צ'ק קיצון, לכדור ראשון. יראו ג'רמי פרגו. קיצון. בלו, מכניס כדור ראשון לסופו. שמת השתיים הראשונות, יחזור שם נבחר לא לעשות עבירה. מה שעושה דיוויד בלאט בין השאר עם בלו זה מאפשר לו לעשות חילופים של גבוה נמוך ולקבל מול בקן, שחקן שהוא כנראה יותר סומך על השמירה שלו עליו מאשר על זו של אליאם. וויצון מוציא אותו לבלו ולוקח את הזריקה ופוגע. מכבי ב-7-0, זו הפתיחה. שני איצון מפרפר את ההגנה, בלו לעוד שלשה, גם זה נכנס, 10-0, דובין על המזכירות, מכבי בטירוף, תראו את איצון על פלט, אל הספסל וגם הקהל. קארטר עכשיו שולח, זו מתפרצת, יקבל את זה קארטר עד הסוף, וגלבוע חוזרת, חדה מפסק הזמן. לקח את הזריקה עכשיו מרחוק, ופוגע ג'רמי פרגו. קצב טוב של משחק, קצת מבולגן. אבל אנחנו בעד בלגן. אחת משש האחרונות מהשדה, בגלל שהיא נגררה לבלגן של גלבוע. ובלו בפינה חופשית, פרגו צריך לראות אותו. מגיע איצו מאחור, איזה יופי של מהלך. לא, גם קושיקרו וגם ישראלי. בום, בצד השני. עוד שלשה אחת, ומכבי בורחת ל-19-8. קושיקרו. קארטר שם נחסם נקי, זה בידיים של צ'ק קיצון, הנדריקס עושה עליו עבודה טובה. פרגו עכשיו רואה את ליאור אליהו, רואה את בלו מרחוק לעוד שלשה, גם זה נכנס! דיוויד בלו, בלתי יציר. בורשטיין, אליהו, עכשיו הוא מראה איך לעשות את זה. פרגו, סופו מדרד הסג, יש לו שתיים, מטוואי. זהו איגון ישראלי. אולי נראה סל עכשיו מגלבוע גליל, כשמכבי 8-1 ברבע הזה. קילינג סוואט. יפה. והנה סל שדה ראשון של גלבוע גליל ברבע הזה, ליובי גם טוען שהייתה עבירה. סופו הוא כל כך גדול שהוא לא טורח ללמוד את השחקנים שנגדם הוא משחק. הוא בונה על הגודל שלו שיעשה את העבודה. טל בורשטיין. פרגו. בלו. דרך חופשית לגמרי, אבל יש לו את סופו כדי לתקן ולגמור את זה בעוד שתיים. כן, הפלט מבסוט שבלום מגוון. פלס מרחוק, מדייק. פלס שקט, עושה את העבודה בינתיים. בוני ישראלי, 6 שניות על השעון. 5, 4. בוני לוקח מרחק כדי לקחת זריקת 3, שנכנסת לו. ריצ'רד הנדריקס היה צריך לדעת שזה מה שהוא הולך לעשות. אגב, גם החברים שלו היו צריכים לדבר איתו. מקל. היא כבר הולכת לכדור אחד, שחקנים עושים אופן, מקל ייקח את הכדור הזה, אלטמיני לא נכנס, מצ'בן לכדור חוזר, יש זמן למכבי לעוד כדור, 6 שניות אחרונות, ניני מרחוק והכדור שלו נכנס. אי אפשר לעשות טעויות כמו שעשה כאן בכלל. אמור, יש רוזניטיס, גם לו יש 3 עבירות. איצון חופשי בפינה הרחוקה, פרגו רוצה לבד, וקולע. נקודות ראשונות של מכבי ברבע הזה, פרגו מגיע ל-9, זו 3 שניות שלו. בורשטיין. זה שתיים ראשון שלו. זה עוד מהפינה, ופניני שם נקודות. נותן קטנה גם לישראלי. בוני ישראלי. קילי צוורד, מעל הידיים של סופו. פיק אנד רול עם סופו. בצר לו, לובין עובר להרכב שלו שחושב הכי טוב עם בוני ומקל ותוקף את סופו. בלו. בורשטיין, מרחוק, נכנס! טל בורשטיין. איזה צדק. פניני משאיר אותו חופשי. תחליט להיכנס. שם נקי. אינטליגנציה הגנתית נהדרת, יש לדעת. אתה יודע, הוא יודע שמקל לא יזרוק, אז הוא לוקח צעד אחורה ועוצר את החדירה. מקלינטון ייכנס, אולי יחליט להופיע לפיינל פור, בינתיים בלו, איש שיודע להופיע למעמדים גדולים. כאילו גלבוע גליל אומרת, אתם יודעים מה, אם אתם חולים 65% ל-3, בואו ניתן לכם לזרוק עוד. מצ'בן. אליהו. פרגו.
לשער. דרך שרפ על קו העונשין, מי יודע, אולי בפעם האחרונה כשחקן פעיל, לכדור אחד שנכנס. איזה שחקן אדיר היה פה. 15 שנה, מה זה? עונה 96-97, השאיר מביתר מגדל העמק הוא הגיע. כן. עכשיו הוא מדייק. קל בורשטיין, במקומו של דרק שרפ, דיוויד בלאט, מוכרה לו כפיים ומריע לו יחד עם עוד 11,000 צופים. דרק שרפ, אולי בפעם האחרונה יורד עכשיו מן הפרקט, הוא מקבל את התשואות. מעונת 96-7 הוא הגיע, שיחק אז בליגה השנייה, כולל נבחרת ישראל. 12 אליפויות, 10 גביעי מדינה עם מכבי תל אביב, לא כולל זו שתבוא עוד כמה שניות. שתי שניות, שנייה, מכבי תל אביב, אלופת המדינה, בפעם ה-49. אליפות מספר 49, הערב למכבי תל אביב, דיוויד בלאט משלים עונה יוצאת מן הכלל, גמר יורוליג, אליפות מדינה, גביע, עם קבוצה מאוד צנועה, קבוצה חדשה שנבנתה השנה, קבוצה ששבתה לא מעט לבבות של אוהדים שככה התרחקו מהמועדון בשנים האחרונות בגלל אילו התנהלויות. ומכבי תל אביב חוזרת בגדול למרכז הבמה. 91-64, תוצאת הסיום על האלופה היוצאת גלבוע גליל.